היי חברים, הגענו היום לפרימלינק, מלון העסקים הראשון שמסומן בתו הוויגן פרנלי. והיום אני, אוריאן, עבדכם הנאמן, אוכל, אבלה, אסחה, אשתה, כל מה שצריך בשביל לבדוק אותו עבורכם, שהוא באמת ידידותי לטבעונים. בואו נתחיל. שלום, אפשר מפתח לפרימיום? בטח. תודה. מה שהופך את החדרים לויגן פרנלי זה שהריות לא מאור, אין שימוש בנוצות, והסבונים ללא רכיבים מהחיים ולא נוסו על בעלי חיים. רום סרוויס, איך אפשר לעזור? מה שלכם טבעוני? זה הרום סרוויס הכי מטורף שיכול להיות. יש פה רידיפיין בורגר, נקניקיית מרגז של רידיפיין. הדבר בה הוא קריטי ואולי הכי קריטי לטבעונים, חדר האוכל. מאוד בא לי, מאוד בא לי, מאוד בא לי. ממה אני מתחיל? עכשיו את השקשוקה, שימו לב לפטפוס. זה נראה בדיוק כמו ביצה. טוב, יאן, איך לך? מדהים לי. אתה רוצה לספר לנו קצת על המנות? בשמחה. אז יש לנו כאן שקשוקה, עולם שלם של גבינות. יש לנו את הגבינת שמנת, שמנת חלקה, יש לנו גבינת שמנת שום שמיר. גבינת פטה, יש לנו גבינה כחולה. הכל טבעוני. הכל טבעוני. וכמובן, הצלחת קינוחים המדהים. אני מבין שיש פה גם טקלין. אז אנחנו בטרקלין ואיתנו דניאל, מנכ"ל מלון פרימלינק. דניאל, מה הביא אתכם בעצם לסמן בתו הוויגן פרנלי את המלון? רציתי להנגיש את המלון יותר לטבעונים, פניתי לוויגן פרנלי לפני 8 חודשים, ועכשיו אנחנו שם, במטרה שלקהל הזה יהיה נעים וכיף להגיע לפה.